לפני החשיפה לאור הזרקורים, יודעת לא יודעת מה שמתחולל בפנים, והתכנים שמתחילים לצוף מכל מקום, והפחדים אולי כדאי או לא כדאי לנשום. הרקעים שמלווים אוחזים חזק ולא נוטשים, הכל קצת מתפורר ושוב נשאר אל תוך תוכי. הקוד ההתחלה, רגליים ננעלות עכשיו והברכיים לא זזות, זה פחד מיוחד, זרקור ועוד זרקור נדלק, אני עומדת לי ומבטים שמסתכלים, הגעתם בשבילי, הגעתם בשבילי. אז למה עכשיו כל הרעש, אוהב עד כן, שואב לי את הכוח, מחכה לסימן, מנסה לא לברוח, לא נשאר לי אלא להתחיל, והתזמורת מנגנת את השיר שלי, לא מבינה מתי אתחיל את השורה שלי. האווירה פה מהלכת קסם בקהל, הכל ברור פה ועדיין כל כך מבולבל. אני פותחת את הפה וצליל צורם יוצא, נראה שהקהל חושב שזה כל כך יפה. אז למה עכשיו כל הרעש, אוחז עד כן, שואב לי את הכוח, מחכה לסימן, מנסה לא לברוח, לא נשאר לי אלא הביטחון שלי, מן רעד מתרגש עכשיו עובד לטובתי. החום עולה יבשת עשן ומזגנים עובדים, נגמר בשיא עזבתם ואני כאן לבדי. אז למה עכשיו כל